אז המורה לתנך בגבעתי, המורה ללשון מודיעין, השכן מלמעלה קבלן עבודות, אבל חודש כבר במילואים. עורכת הדין היא קמבצית, עושה משמרות באוגדה. אחי האיש הייטק בכיר, עכשיו הוא צלף על גגות ברצועה. מנהלת הסניף הקשוחה של הבנק, היא סמגד ביהודה ושומרון. דורון הוא בעל חנות צעצועים, עכשיו הוא ממפה בשריון. והמדי שלנו כפרה, שלרוב מזמר בקיסריה. הוא לוחם הנדסה, מתאושש בגבורה, אחרי שנפצע בלבזה. נכון, כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי על, וכל אחד תמיד מסתתר חייל מוכן להציל את העולם. יש תנהג אוטובוס של דן, זה שתמיד עומד בזמן. הוא עכשיו מפקד סוללת תותחנים בדרום ליד נרעם. יש סטודנט בטכניון באמצע תואר ראשון, הוא סרן במיל בעוצבת הגליל, כבר חודש בגבול הצפון. יש פה דוגמנית פרמדיקית, יש פה חשמלאי שהוא מגיסט. יש את יוני נגן סקסופון מחונן, שהוא קודם כל מטכליסט. יש לכולם ארון נסתר או ארגז גדול מאובזר. יש פה סט של מדים וגלימת מילואים, מוכנות תמיד לאתגר. נכון, כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי על, בכל אחד תמיד מסתתר חייל מוכן להציל את העולם. וזה לא משנה אם באמצע חיים או באמצע משחק כדורגל, כולם יעזבו את הכל בשנייה אם יקרא להם הדגל. פה זה לא יקום מקביל, לא מציאות של מרוול, זה הסיפור שלנו עם ישראל, זה הסיפור שלנו. נכון, כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי על, לכל אחד תמיד מסתתר חייל מוכן להציל את העולם.